לפני הרבה שנים כתבתי יחד עם דבורה עומר, זכרה לברכה, מחזמר על הרצל בתיאטרון הבימה, נקרא מלך היהודים. ובמחזה, בדרך כלל יש איזה גרעין של אמת שלא מגיע לבמה, לא אומרים אותו בקול רם, אבל הכותבים יודעים שהוא המנוע של המחזה. והמנוע האמיתי של מלך היהודים, של המחזה שכתבנו על הרצל, הייתה העובדה שבעצם כל מי שהוא פגש חשב שהוא משוגע. כל אדם שהוא דיבר איתו אמר, האיש הזה הוא משוגע, הוא מדבר על משהו שלא יקרה לעולם, אבל אני אקשיב לו בנימוס, יש לו זקן, הוא איש יפה, נקשיב לו. והם לא קלטו אז, כפי שלא קלטו הרבה שנים אחר כך, שבמובן מסוים זהו הגרעין הפועם של מהי מנהיגות. היכולת להכיל בתוכך גם את הכישלון האפשרי, גם את הפגיעות שמתחייבת מזה שאתה נאבק על משהו שאתה לא יודע אם הוא יצליח. אתה לא יודע אם הוא יעבוד. המדינה הזו שהוא מתאר במדינת היהודים, הוא לא באמת יודע אם היא תקרה, ובכל זאת הוא נלחם עליה כי בזה הוא מאמין, כי הוא לא מוכן להיות חלק משום עדר, אלא הוא מתעקש על האמת כפי שהוא מבין אותה. הרצל, זה יפה הציטוט של השר אקוניס פה על הרצל והיהדות, אבל הרצל היה חילוני גמור, והתנועה שהוא הוביל, התנועה הציונית, הייתה תנועה חילונית, ובכל זאת היה, ובזה אני כן מסכים איתך, השר, היה איזה גרעין יהודי עמוק בכל הרעיון. ובמובן מסוים, הפרק הרביעי במדינת היהודים, שבו נמצא התיאור הנפלא על המדינה הזו שהוא רוצה לבנות, הוא התכתבות לא מודעת, אני לא בטוח שהוא הכיר את זה, עם הפרק הרביעי בשמונה פרקים של הרמב״ם, שמדבר על דרך האמצע, שמדבר על המתינות כבסיס החיים. המשולש הזה שהרצל הציב נגד המגזריות, נגד הקיצוניות, בעד הליברליות, הוא גם המשולש שהרמב״ם הציב נגד המגזריות, נגד הקיצוניות, בעד ליברליות. הסיבה שהיה כל כך חשוב להרצל להציג מודל כזה של תפיסת מרכז, זה מפני שהיה לנגד עיניו לא רק המחשבה על מה המודל הטוב, אלא היה לו גם מחשבה על מהו המודל הרע. היה מולו מודל רע שהוא תפקד מולו כאיש פוליטי, והמודל הרע שהרצל ראה לנגד עיניו היה הסולטן הטורקי. הוא הבין והכיר מקרוב איך נראים החיים תחת הסולטן הטורקי, כי מולו הוא עבד. הוא ידע איך נראית חצר מושחתת של שליט מושחת. הוא ידע מה קורה למדינה שבה יש חוקים מסוג אחד לשליט ולמקורבה, וחוקים מסוג אחר לכל שאר האזרחים. הוא ראה איך נראית הסתאבות של שלטון שמרגיש חזק מדי. הוא ידע מהו המודל הרע למדינה, ולפיכך הוא ישב לכתוב איך נראה המודל הטוב. יש לי חבר טורקי שהיה בזמנו חבר פרלמנט, היה דווקא ממפלגתו של ארדואן, היה אופוזיציה פנימית. הוא חי היום בשוודיה עם משפחתו, ואם הוא ינסה לחזור לאיסטנבול, יזרקו אותו לתא הכי עמוק בבית הכלא. ושם דיברנו על זה פעם, והוא אמר לי משפט שרודף אותי מאז. הוא אמר, אני לא יודע מתי הפסקנו להיות דמוקרטיה. ואמרתי לו, למה אתה מתכוון? הוא אומר, אני לא יודע. יום אחד הסתכלתי אחורה והבנתי שאנחנו כבר לא דמוקרטיה, אבל אני לא יודע להגיד לך מתי זה קרה, זה היה בשלבים. בבוקר אחד כבר לא היינו דמוקרטיה, ובבוקר למחרת הייתי צריך לברוח מטורקיה, אבל אני לא יכול לחיות שם יותר. בטורקיה היו מעט מדי נורות אזהרה בתוך התהליך שבו הפסיקה להיות דמוקרטיה. בישראל יש אולי יותר מדי. שנים על שנים, בעיקר מהשמאל הרדיקלי, זעקו פה סוף הדמוקרטיה על כל אירוע שולי, אז הפסקנו להקשיב, וכשזה מגיע, אנחנו אומרים לעצמנו, לא יכול להיות. אבל עכשיו זה מגיע. אם חוקי החסינות יעברו, יהיה לנו סולטן משלנו. המודל הרע שהרצל הזהיר אותנו מפניו, יהפוך להיות המודל הישראלי. ובבניין הזה, הבעיה בעיניי היא לא המושחתים, הבעיה בעיניי היא האנשים ההגונים שנותנים לזה יד מפני שהם פספסו את הרגע. השמות כתובים באדום פה על המסכים הקטנים. ילעד ארדן, בשביל זה הלכת לחיים פוליטיים? בשביל לתת לזה יד?
יולי, אני מעריך, אני אוהב אותך, אני הצבעתי בעדך ליושב ראש הכנסת. כולנו יודעים שיש סיכוי טוב שתהיה נשיא מדינת ישראל. בשביל זה הלכת אלה ערכים שאתה רוצה להביא לבית הנשיא? את זה שיהיו פה חוקים של חסינות? את זה שאתה תהיה חתום על זה שישראל מפסיקה להיות דמוקרטיה? פולקמן, בשביל זה הלכת לחיים פוליטיים? לחתום על זה? להגיד, אני כן, אני חותם על זה, אני נותן לדבר הזה לדרוס אותי, למרות שאתה ואני יודעים שאתה לא מאמין בזה? וזו לא דרכך. איציק כהן ומקלב וצחי, חסרים אנשים הגונים שיודעים שמשהו רע קורה פה? הרב רפי, התלמידים מסתכלים עליך. התלמידים שלך שואלים את עצמם, האם הוא עומד לתת לזה יד, האם הוא יחתום על חוקי החסינות שייצרו לנו סולטן משלנו. יש מורשת אחת להרצל, והמורשת הזאת היא שהוא יהיה מלך היהודים האחרון.